הדובר הבא שלנו, דוקטור יורם קלמן, הוא חוקר ומרצה במחלקה לניהול וכלכלה, חבר המרכז לחקר חדשנות בטכנולוגיות למידה באוניברסיטה הפתוחה. מחקריו עוסקים בתקשורת מתווכת מחשב, מערכות מידע, אינטראקציית אדם מחשב. אני רוצה, לפני שאני קוראת ליורם, להודות לו מאוד מאוד על העזרה שלו בכל ככה להכניס אותנו לעניינים. כשעוד התחלנו לדבר על כל הנושא של למידה מרחוק ולמידה מקוונת, הוא היה הראשון מבחינתי בכל אופן שככה הכניס אותנו לסיפור הזה, ואנחנו שומרים עליו ככה אצלנו. אז עכשיו אנחנו נשמח מאוד לשמוע את ההרצאה שלך. מצוין, יופי, תודה רבה ורדה כמובן על כל העזרה ולכם. אני רוצה להתחיל עם סיפור קצר שמתחיל בשנת 2000. אז השנה היא שנת 2000 והמקום הוא ליברפול. ליברפול של הביטלס, ליברפול של הכדורגל וגם ליברפול של אוניברסיטת ליברפול. לזוז 100%. וגם ליברפול של אוניברסיטת ליברפול, אחת מאוניברסיטאות המחקר המעולות של אנגליה, שייכת לראסל גרופ, שזה ה-Ivy League הבריטי, ומדורגת היכן שהוא בין 100 ל-100, בדירוגים הבינלאומיים, בין ה-100 ל-150 האוניברסיטאות המובילות בעולם, איפשהו בין האוניברסיטה העברית לאוניברסיטת תל אביב. ואלה הדירוגים. וההתלבטות של האוניברסיטה קשורה לישראלים. עוד כמה חודשים היא מתכוונת להשיק מיזם e-learning בינלאומי עם 3 יזמים ישראלים. המיזם אמור לעלות לאוויר תואר שני של המחלקה למדעי המחשב, בהמשך תואר שני בינהל עסקים, ואמור לפנות לסטודנטים עובדים וממוקדי קריירה בכל העולם, ולהציע להם ללמוד לימודים אקדמיים מקוונים תוך כדי שהם ממשיכים ללמוד. והאתגר של ההנהלה, של הנהלת ליברפול, זה איך להתייחס למיזם לאומי שבדיוק באותו זמן מוכרז על ידי הממשלה הבריטית, ה-UK University או ה-UK EU, מיזם לאומי שאפתני שמושקעים בו עשרות מיליוני לירות סטרלינג. מאמצי שיווק בינלאומיים, והמטרה היא להביא את המיטב שבאקדמיה הבריטית לסטודנטים בכל העולם. Backed by the UK government, UK EU delivers the best of UK university education online across the world, וממשיכים ומתארים את ההזדמנויות האדירות לתעשייה, לסטודנטים, לאקדמיה וכך הלאה. וההתלבטות של ההנהלה זה האם היא מצטרפת למיזם הלאומי הזה, או שהיא הולכת עם השלושה יזמים ישראלים האלו וממשיכה איתם. עכשיו, אני לא יודע מה הלך מאחורי הקלעים, כי אני הייתי אחד מאותם היזמים, אבל ההחלטה בסופו של דבר הייתה להמשיך איתנו, ולא להצטרף למיזם הלאומי. והם לא הצטערו. חדי עין ישימו לב שיש שם את ה-Wayback Machine למעלה. זה צילום מסך מ-2002 של הפרויקט של ה-UK University, בקיץ 2004, אחרי 50 מיליון פאונד, הפרויקט הלאומי קרס, נסגר, והכותרות דיברו על ה-900 סטודנטים שהצליחו לגייס בשנים האלו, ושכל אחד מהם עלה משהו כמו יותר מ-50 אלף פאונד. זו הייתה סגירה מאוד, מאוד לא נעימה. באותו זמן הפרויקט של ליברפול היה בתנופה. הוא גייס מאות סטודנטים מעשרות מדינות ברחבי העולם, ההתלהבות גבוהה, הם שילמו שכר לימוד טוב, ההישגים האקדמיים היו טובים, מי שמכיר את מערכת בקרת האיכות הבריטית, ה-external examiners היו מאוד מרוצים, ובשנים אחרי הסגירה של ה-UK EU, הצמיחה המשיכה, היום יש שם אלפי סטודנטים, אלפים רבים של בוגרים ברחבי העולם, ולימודים במסלולים מגוונים. וב-2005, בשנה של ליברפול כבר הגיעה לבערך 2,000 סטודנטים ומאות בוגרים, מתפרסמות מסקנות ועדת הבדיקה הפרלמנטרית שחוקרת את הכישלון של ה-UK EU, והיא מתארת בפירוט כואב איך הגישה של הפרויקט הייתה מבוססת על היצע ולא על ביקוש. ההתייחסות ללמידה מקוונת הייתה צרה, התעלמה מכל התחום של בלנדד לרנינג, הוראה היברידית, מחקר השוק היה חלקי, היה מאוד שטחי, והפרויקט התמקד בטכנולוגיה ובפלטפורמה, ולא בצרכי השוק. עכשיו, למה אני מביא את הסיפור הזה פה? לא כדי להדיר את היזם הישראלי, ובטח לא בשביל להוריד מערכה של היזמות הבריטית, לא כל סטארט-אפ מצליח,
ולא כל מיזם לאומי נכשל. הסיבה שאני מביא את הסיפור זה בשביל להזכיר לכולנו דברים שכבר שמענו ממלכה וגם כבר שמענו אתמול, אין חדש תחת השמש. וכבר לפני 15 שנים ויותר, ישבו אנשים חכמים ושאלו את עצמם איך אפשר למנף את הטכנולוגיות הדיגיטליות כדי לשפר את ההשכלה הגבוהה ולהצעיד אותה קדימה. ואני מביא את זה כרקע למצגת של 15 דקות, שניסיתי לתמצת בה את הלקחים החשובים ביותר שאפשר עבור פרויקט הלמידה הדיגיטלית, המיזם הלאומי ללמידה הדיגיטלית של ישראל דיגיטלית. אני אתמקד בתחום שבו אני עוסק מזה 20 שנה, וזה טכנולוגיות למידה בשירות ההשכלה הגבוהה. אבל רבים מהלקחים פה רלוונטיים גם לבתי ספר יסודיים ותיכוניים, וחלקם גם להכשרה מקצועית. אז מה יש לספר? קודם כל, הסטודנט. קודם כל צריך לחשוב על הסטודנט או על הסטודנטית, ואין עיקרון חשוב יותר בפיתוח של חומרי לימוד מקוונים, דיגיטליים, או כל סוג של חומר לימוד. ואנחנו מדברים על הסטודנט האופייני. ופה מי שיושב בחדר, אתם לא סטודנטים אופייניים, הילדים שלכם לא סטודנטים אופייניים, המעגלים של האנשים שבהם אתם מסתובבים, זה לא הסטודנטים האופייניים. דווקא אצלנו באוניברסיטה הפתוחה, אנחנו פוגשים את הסטודנט האופייני, יש לנו את כל הספקטרום, החל מתלמידי התיכון המצטיינים שלומדים לאוניברסיטה, באוניברסיטה, תוך כדי לימודי התיכון, והחיילים, והאוטודידקטים, ואנשים שעובדים ולומדים, ועד בקצה השני, אלו שאין להם את הציון הפסיכומטרי הגבוה מספיק, או שאין להם ציון פסיכומטרי בכלל, כי הם מבוגרים, או מסיבות רבות ואחרות. אנחנו מכירים את הסטודנט האופייני הזה, והסטודנט האופייני, קודם כל, זה שכחתי, סליחה. הסטודנט האופייני קודם כל שואל, האם זה יותר מעניין מההרצאה? זו אחת מהשאלות הראשונות שנשאלות, והיא בנאלית, אבל היא נשאלת. והם גם שואלים, האם זה יותר קל מאשר הרצאה? כי אם לא, אז הסטודנט האופייני הזה פשוט לא מעוניין. ואחרי שחשבנו על הסטודנט האופייני, נחשוב גם על חבר או חברת הסגל האופייניים, ואני מדבר על חבר סגל טוב. שום טכנולוגיה לא תשפר חברי סגל לא טובים, שלא אכפת להם או שהם לא מקצועיים, וכל דבר יכול להחליף חבר סגל גרוע. זה לא מעניין. השאלה היא מה הטכנולוגיה עושה לחבר הסגל הטוב. קודם כל, האם היא דורשת יותר עבודה מאשר הרצאה? התשובה היא כן. הניסיון מראה שברוב המוחלט של המקרים, שילוב של טכנולוגיה למידה בהרצאה, זה יותר עבודה. זה לא מקל, זה מוסיף. אבל שוב, אותו חבר סגל שלנו הוא לא עצלן, והוא מכיר בזה, הוא או היא. והשאלה השנייה היא כמובן עדיין, מהשקף הראשון, האם הטכנולוגיה תשפר את חוויית הלמידה של הסטודנט? כי אם לא, אז מה בעצם הועלנו? ולגבי חברי סגל גם חשוב לשאול מה יגידו הקולגות ומה הם יעשו, כי לחבר הסגל הטוב חשוב מהסטודנט, אבל גם חשוב מה יעשו הקולגות, איך הם יתייחסו לזה. וכמה מילים על מקצוענות, כי להיות מרצה באקדמיה זה מקצוע. וגם עיצוב למידה זה מקצוע, ובסדנאות אתמול התחלנו לגעת במושגים האלה של עיצוב למידה, אבל בלי מעצב למידה מקצועי אין חומרי לימוד דיגיטליים מקצועיים. והמקצועות הם שונים אחד מהשני. להיות מרצה זה לא להיות מעצב למידה. ואם מצפים שהמרצה יהיה גם מעצב למידה, לרוב מתאכזבים ומגלים שזה לא עובד ככה, כמו שאי אפשר לקחת את המרצה האופייני, לשים אותו בבית ספר יסודי בכיתה ג' ולצפות להצלחה, אותו דבר קורה כאן. והחומרי לימוד הטובים הם תוצאה של מפגש בין שני אנשי מקצוע, בין איש הסגל עצמו והמפתח הלמידה. וכשנשב עם אותו מעצב או מעצבת למידה, ונרצה לשלב טכנולוגיות בלמידה, השאלה הראשונה שהם ישאלו אותנו, זה מה המטרות. מה המטרות הלמידה, ומה המטרות בכלל, וגם אתמול, אם שמתם לב, ההכשרה התחילה בשאלות האלו. ופה יש נקודה מאוד חשובה. טכנולוגיות למידה זה לא יעד, אוקיי? מעטים הסטודנטים שהנושא מעניין אותם, לנו זה קשה לדמיין, אנחנו חושבים פה אנשים שטכנולוגיות למידה מרתקות אותם,
אבל זה רק אמור להזכיר לנו עד כמה אנחנו רחוקים מאותו סטודנט אופייני. טכנולוגיות למידה זה לא יעד. המטרות של הסטודנטים שלנו הם המטרות שצריכות לעניין אותנו, והשאלה היא איך הטכנולוגיות עוזרות להשיג את המטרות האלו. ואדם חכם שעבדתי בעבר על הפרויקט שאחר כך הפך לאקדמיה מקוונת, אשל הרמוני, היום הוא מנכ"ל משרד השיכון, העיר את עיניי והזכיר שעבור הסטודנט אחת המטרות הראשיות היא בסופו של דבר גם לעבור את הבחינה בהצלחה, ושתמיד צריך לשאול אם הטכנולוגיות עוזרות להם להצליח בבחינה. זוכרים את השקף הראשון? קודם כל הסטודנט. והשאלה הבאה היא על האינטראקציה. הלמידה היא תהליך חברתי, ומעטים התלמידים שיושבים בחדר סגור עם חומרי לימוד, אפילו של האוניברסיטה הפתוחה, ויוצאים ממנה עם הבנה עמוקה של החומר. למידה דורשת אינטראקציה, דיון, התלבטות, ניסוי וטעייה, ומשוב, ומשוב, ומשוב. ואינטראקציה לא רק עם עצמך, אלא גם עם סטודנטים אחרים ועם חברי סגל ההוראה, והשאלה היא האם הטכנולוגיה מגבירה את האינטראקציה הבין אישית. לדוגמה, אם היא משחררת את חברי הסגל ממטלות שסתם גוזלות זמן ולא נותנות ערך משמעותי, כדי שיהיה יותר זמן לאינטראקציה עם הסטודנטים. האם הטכנולוגיה מעודדת את התקשורת בין הסטודנטים, או דווקא מבודדת אותם אחד מהשני? ולא פחות חשוב, האם היא פותחת הזדמנויות לאינטראקציה בין סטודנטים שלא היו יכולים ללמוד בגלל מגבלות בריאותיות, סוציו-אקונומיות, משפחתיות, דתיות וכולי וכולי? או האם הטכנולוגיה מציבה בפניהם מכשולים נוספים? ישראל דיגיטלית ממוקמת במשרד לשוויון חברתי, וזה ראוי מאוד. שמענו אתמול הרבה פעמים שהאתגר הגדול ביותר של חינוך והשכלה בעידן חברת המידע זה צמצום פערים חברתיים. אני מסכים. האוניברסיטאות הישראליות לא צריכות שילמדו אותם איך ליצור בוגרים מעולים, שימשיכו ויהפכו למובילים בתעשייה, באקדמיה. זה לא האתגר הגדול, את זה, סליחה, אני לא אגיד שזה לא האתגר, את זה האוניברסיטאות יודעות לעשות, ורק מבקשות שלא יפריעו להן. אבל האתגר הוא דווקא באמת אותו נושא של צמצום פערים חברתיים, ואם מסתכלים היום על האופן שבו נעשה שימוש בטכנולוגיות למידה כמו מוקים, הממצאים הברורים הם שמי שמגיעים למוקים הטובים ועוד יותר מי שמסיימים אותם, זה התלמידים ששייכים לאליטות, המשכילים והעשירים, אלה ששייכים לשכבות הסוציו-אקונומיות הגבוהות. והציטוט הזה הוא מתוך מאמר בסיינס של חוקרים, ממש עכשיו מדצמבר, של חוקרים מהרווארד ו-MIT, מהבית של אדקס, והוא אומר, "Our findings raise concerns that MOOCs and similar approaches to online learning can exacerbate rather than reduce disparities in educational outcomes related to socio-economic status." זאת אומרת, הגרף אומר את זה יותר באופן ברור, הראשונים להרוויח מטכנולוגיות למידה זה האנשים מהשכבות הסוציו-אקונומיות הגבוהות, מהאליטות. וזה בסדר, זה המצב הנורמלי, אבל צריך להשקיע הרבה מאוד מאמץ ומחשבה כדי לוודא שהטכנולוגיות לא יגדילו את הפערים החברתיים, כי זה מה שהם יעשו אם ניתן להם לפעול כמו שהם פעלו עד עכשיו. האתגר הוא באמת לראות איך משתמשים בטכנולוגיות כדי לצמצם, בוא נאמר, לפחות לא להגדיל את הפערים החברתיים ואולי גם לצמצם אותם. ועוד דבר קטן, ששוכחים הרבה מאוד פעמים כשמכינים חומרי לימוד דיגיטליים כמו צילומי וידאו או ספרים מקוונים או לומדות, התכנים משתנים ותכנים אקדמיים אוהבים מאוד להשתנות. וכן, כן, גם מרצה להיסטוריה או מרצה להיסטוריה וגם המרצים באינפי, ההרצאות שלהם הם לא אותו דבר כל שנה, ותכנים דיגיטליים מתיישנים אפילו עוד יותר מהר, והסטודנטים שלנו מזהים אם זה חומר ישן, כי הם מכירים, הסטנדרטים משתנים והטכנולוגיות משתנות, וחומר דיגיטלי או חומרי לימוד דיגיטליים מתיישנים מהר מאוד, והרבה פעמים תמיד חושבים על הסיבוב הראשון ולא חושבים על האבק הדיגיטלי שיתחיל להצטבר. ועל אף הכל, אנחנו רוצים להשתמש, כולנו כאן, להשתמש בטכנולוגיות הלמידה העדכניות ביותר. אנחנו קוראים שהן יכולות להוריד עלויות, וגם לשפר את האיכות, או לפחות לא לפגוע בה. אז פה הכותרת חסרה, כי צריך לבחור.
חייבים, אפשר לבחור רק שניים. ומי שחושב שטכנולוגיות למידה יחסכו כסף בלי לפגוע באיכויות, נכון להפתעה שחוו לפניו מקבלי החלטות רבים במערכות חינוך והשכלה גבוהה, ואני רואה פה את החיוכים על הפנים שלכם, היינו בסיפור הזה. שוב ושוב מגלים שטכנולוגיות למידה איכותיות יכולות לשפר את הלמידה, אבל הן דורשות משאבים. וצריך להתפקח מהשליה שהוראה יכולה להשתפר לאורך זמן על ידי החלפת חברי הסגל בטכנולוגיות למידה. בסופו של דבר, הוראה איכותית היא עבודת יד. והאשליה שאפשר להקליט הוראה איכותית ואז לשדר אותה שוב ושוב ושאיכות ההוראה תישמר היא האשליה הכי ישנה בעולם טכנולוגיות הלמידה. היא מתבססת על ההנחה שאפשר לחכות את תהליך הלמידה באמצעות טכנולוגיה, אבל לא. הפוטנציאל הגדול של טכנולוגיות למידה הוא לא בחיקוי, אלא בחידוש. להשתמש בטכנולוגיות הלמידה כדי להשיג דברים שאי אפשר היה להשיג קודם, או שהיה קשה להשיג בכיתה האופיינית. והדוגמאות הטובות ביותר של טכנולוגיות למידה לא מחכות, אלא מחדשות. והניסיון מראה שרוב החדשנות מקורה בשילוב, מה שנקרא blended learning או הוראה היברידית. נגעו בזה קצת אתמול, אני גם לא אוכל להרחיב, זה באמת נושא חשוב, מרכזי, אבל זו הרצאה אחרת במסגרת הזמן שלנו. אבל השילוב הזה בין הוראה מסורתית וטכנולוגיות הוא בסופו של דבר איפה שרוב החדשנות נמצאת, ואני חושב שגם בדברים של מלכה נגענו בזה. והכי חשוב, כן, לחשוב על הסטודנט האופייני, לא את ולא אתה, הסטודנט האופייני, אפשר פה להתחיל מחדש את המצגת, אבל לא, אל תדאגו, אני מתקרב לסיכום. חזרנו ללבן. אז מה חשוב בטכנולוגיות למידה? השאלה הכי חשובה היא איך אנחנו כמחנכים ומרצים באקדמיה מכינים את הבוגרים שלנו לחברת המידע. שמענו אתמול את שזר רפאלי. כל אחד בדיסציפלינה שלו רואה את האתגר מזווית קצת שונה, אבל כשאנחנו באים לעזר בטכנולוגיות למידה, השאלה הראשונה היא באיזה אופן אנחנו באמת מקדמים את הסטודנט להיות אזרח טוב יותר בחברת המידע. ותיארתי כבר את הקריטריונים כדי לפחות להתחיל לשאול את השאלה הזאת. והשאלה השנייה היא איך אנחנו מעצימים את חברי הסגל באמצעות טכנולוגיה. את האשליה שהטכנולוגיה תחליף את המורה והמרצה, כבר פגשנו עם המצאת הרדיו והמצאת הטלוויזיה, ואחר כך הוידאו, ואחר כך הלומדות, זאת אומרת המחשב והלומדות, והאינטרנט והענן עכשיו ומוקים. ככל שהטכנולוגיות מתקדמות, הדרישות מבוגר המערכת שלנו גם הן עולות. והדרישות של החברה מאיתנו, מחברי הסגל, עולות. והשאלה היא איך אנחנו יכולים להיעזר בטכנולוגיות למידה כדי לענות יותר טוב על הציפיות האלו, ושמענו את נציג הסטודנטים אתמול. אני נוהג לומר שטכנולוגיות למידה ולמידה מקוונת בכלל זה 20% טכנולוגיה ו-80% בני אדם. האתגר הטכנולוגי והנדסי הוא אמיתי והוא חשוב, הוא אתגר משמעותי, אבל האתגר הגדול יותר הוא אתגר אנושי, והזכרנו למה. וכדאי מאוד ללמוד מאנשי המקצוע שעוסקים בטכנולוגיות למידה כבר שנים רבות, ואני יודע שהרבה מהם יושבים כאן בחדר, באוניברסיטאות הפתוחות, במחלקות הטובות לטכנולוגיות למידה, באוניברסיטאות ובמכללות, ובתיווך וההקשר והקישור ביניהם שעושים גופים, שעושה גוף כמו מיטל. אנחנו יודעים איך עושים את זה, אנחנו יודעים איך ממנפים טכנולוגיות למידה כדי להשיג מטרות חינוכיות ומטרות חברתיות, אבל שוב ושוב אנחנו נתקלים בציפיות השגויות מהטכנולוגיות של הציבור הרחב, של מקבלי החלטות, והרבה פעמים גם של הסגל האקדמי. נסתכל על הקטע העיתונות הזה, נתנה לי את זה צביה אלגלי, היא דיברה אתמול קצת דוקטורנטית שחוקרת ההיסטוריה של טכנולוגיות למידה במערכת החינוך הישראלית, והיא מראה בעבודה שלה איך עשרות שנים אנחנו חוזרים שוב ושוב על אותו מעגל של הייפ וציפיות מופרזות ואז אכזבה. תלמידי המקלדת, אין לוח, לא באמת צריך כיתה ואולי בכלל גם המורה מיותר, למידה מרחוק, החידושים, הטכנולוגיות, המחלוקות, זה יכול להיות הכותרת של היום, 2000, ינואר 2000. לפני שה-UK University התחילו, כשמעריב עוד היה בכלל, ועוד היה כתוב עליו, העיתון הנפוץ במדינה, 16 שנים, יותר, 16 וחצי שנים, חודש אחרי באג 2000, שהיה אמור, הכל היה, בדיוק, הוא עצר נדמה לי, האמת הוא עצר, אני חושב. זהו,
האתגר האמיתי בסופו של דבר הוא לא איך מחליפים את המרצה או את המורה, האתגר הוא איך אנחנו מתמודדים עם המשולש הזה של הסטודנט, תכני הלימוד וחברי הסגל, ועם האתגר המרכזי שהוא איך מודדים את האינטראקציות, את האינטראקציה בין הסטודנטים לחומר, בין הסטודנטים לחברי הסגל, בין הסטודנטים לבין עצמם וכך הלאה. התכנים יכולים להיות הרצאה רגילה או הרצאה בווידאו, הם יכולים להיות ספר לימוד רגיל או ספר דיגיטלי, סיור בשטח או סיור וירטואלי, אם זה הפתרון שלנו, בהתאם לצרכים. אבל השאלה היא לא באיזה מעטפת מביאים את התכנים, אלא איך מייצרים את האינטראקציה ואיך הטכנולוגיה עוזרת בזה. והאתגר שלנו באקדמיה זה לאפשר לטכנולוגיה לממש את הפוטנציאל האדיר, ודיברו על זה אתמול דוברים, בראשם שזף רפאלי, אבל גם אחרים, לממש את הפוטנציאל האדיר, למנף ולקדם את האינטראקציות האלו. ואחרי שהבוגרים מסיימים, אנחנו עוברים לצד השמאלי, שלתפיסתי הוא הצד היותר חשוב, כי הבוגרים שלנו הרבה יותר שנים בוגרים מאשר סטודנטים. והאתגר הוא להכין אותם להיות מה שנקרא lifelong learners, שיכולים אחרי שהם מסיימים את הלימודים, לזהות את הצרכים הלימודיים החדשים, לאתר לבד מקורות לימוד איכותיים. זה יכול להיות חומרים כתובים, חומרים מצולמים, מוקים זה מקור מעולה ל-lifelong learning, אין שום ספק, עם כל הביקורות על המוקים, lifelong learning הם עושות מצוין, לומדות, כל החומרים האלה, ללמוד מהמקורות האלו בעצמם, להתמיד בלימוד עד שהם משיגים את היעדים. והאתגר הוא שהם ידעו למעשה למנף את עצמם, למנף את הטכנולוגיה, סליחה, כדי להעצים את עצמם ולהיות אזרחים מצליחים בחברת הידע. כי זו חברה שהיא לא סלחנית למי שאין לו את המיומנויות האלו של ה-lifelong learning, והגידול בפערים החברתיים הוא ממש רק בהתחלה. ויותר מכל, איך אנחנו דואגים שלא רק האליטות ייהנו מהטכנולוגיות החדשות, אלא להנגיש אותן באופן שלפחות לא יגביר את הפערים בחברה, ואולי גם יסייע באופן משמעותי לסטודנטים האופייניים, הממוצעים, ואולי גם הסטודנטים החלשים. הלקח הכי נדוש של מחקרי טכנולוגיה וחברה הוא שטכנולוגיות כשלעצמן לא מצמצמות פערים חברתיים, ושצריך להשקיע מחשבה, תכנון ומשאבים כדי שטכנולוגיות יממשו את הפוטנציאל החברתי שלהן. כמה מילים של קידום עצמי. אנחנו באוניברסיטה הפתוחה לא רק דורשים אלא גם מנסים לקיים, והקמנו בשנה האחרונה את חברת אקדמיה המקוונת, חברה בת של האוניברסיטה הפתוחה, שמטרתה לקדם את האג'נדה שעליה דיברתי היום. שימוש מושכל בטכנולוגיה לטובת הסטודנטים וחברי הסגל, תוך מינוף של הידע המקצועי שנצבר באוניברסיטאות הפתוחות, ולטובת כלל מערכת ההשכלה הגבוהה בישראל. זאת משימה לא פשוטה, חלק מהשותפים למשימה הזו יושבים פה בחדר, אבל ההיסטוריה מלמדת על העוצמה של המיתוסים וההייפ לגרום לחזור על טעויות העבר. אני מאוד מקווה שנצליח במשימה שלנו, וכמובן שנזכור את הדברים החשובים ביותר. קודם כל הסטודנט, הסטודנט האופייני, לא אתה, אתה, הסטודנט האופייני, מה יעזור לו ללמוד, מה ייתן לו מוטיבציה. שנית, לא לנסות לחכות הוראה פנים אל פנים באמצעות טכנולוגיה. האתגר הוא להשתמש בטכנולוגיה כדי לחדש, כדי לעשות דברים שאי אפשר לעשות בכיתה רגילה. ועיקרון שנגזר משני העקרונות הקודמים, אינטראקציה היא עדיין אמצעי הלימוד החשוב ביותר, ועלינו לחפש כל דרך לעודד אינטראקציה משמעותית. של הסטודנטים, עם חומרי הלימוד, עם חברי הסגל ועם הסטודנטים האחרים. תודה.